ערב שבת שלום, רחביה ונחלאות בירושלים. הגמרא מספרת סיפור מרתק על רבי עקיבא. בתחילת דרכו התורנית, כאשר זכה רק לידיעות דלות ומועטות בתורה, בוקר אחד השכים לצאת לבית המדרש. באמצע הדרך ראה גופת אדם מת מושלכת על הרצפה, ואיש אינו מטפל בו. מה שמוגדר מבחינה הלכתית, מת מצווה. רבי עקיבא חשב לתומו שהדבר הנכון הוא לכבד את המת ולשאת את הגופה לבית עלמין מסודר במקום יישוב. רבי עקיבא סחב את גופת המת למרחק גדול וקבר אותו בבית עלמין מסודר. אחר כך המשיך לבית המדרש וסיפר לחכמים את מה שעשה. אמרו לו, על כל פסיעה ופסיעה שהיית פוסע, מעלין עליך כאילו היית שופך דמים. אף שהתכוון לטובה, כנראה שהוא לקה בחוסר ידיעה, משום שאדם הרוג באמצע הדרך ואיש אינו מטפל בקבורתו, מוטב לקוברו היכן שמת, ולא לחלל את הגופה בנסיעתה למרחק רחוק. חלפו השנים ורבי עקיבא צמח להיות גדול הדור. פעם הזכיר אחד מתלמידיו במבוכה את אותה שקיעה הלכתית שעשה רבי עקיבא בצעירותו. אך רבי עקיבא ענה תשובה מדהימה. זו הייתה תחילת זכותי. כלומר, ההפך הגמור הוא הנכון. זה היה הרגע הכי חשוב בקריירה שלי. זה בדיוק היום שהפך אותי למה שאני. אילולי אותה טעות, ספק אם הייתי כאן היום. וזהו המבט הנכון על כישלון. יותר מאשר שההצלחה יוצרת הצלחה, הכישלון יכול להביא להצלחה יותר גדולה. משום שהכישלון מעורר רעב אדיר לתיקון. הוא מכריח אותנו להכניס הרבה יותר כוחות פנימה ולהיות ערניים וחדים. בדרך כלל בני אדם מעדיפים לספר על הצלחות ולשכוח מהכישלונות, משום שבעיניהם הכישלון וההצלחה יושבים על שני שדות הפוכים. אך רבי עקיבא סבר להפך. הכישלון הוא אבן היסוד של ההצלחה, ובלעדיו לא תתרחש צמיחה אמיתית. בסגנון אחר, ההצלחה יוצרת עוד מאותו דבר. הכישלון יכול לחולל פריצה מסוג אחר לגמרי, גדולה בעין ארוך. בעמדנו בשבוע של תשעת הימים של אבלות על חורבן שני בתי המקדש, לקראת יום הכי עצוב בשנה תשעה באב, אסור לנו ליפול חלילה ביוש ודיכאון מהגלות המר הזה, אלא לראות מלשון שבת חזון במצב הנוכחי איכשהו קרש קפיצה לתיקון ולבניין בית המקדש השלישי עכשיו. כולנו מחזקים את החיילים שלנו בכל מקום שהם, ומתפללים לשחרם של כל החטופים בבריאות איתנה. כל הפרטים על קבל הקפה בבית חב"ד רחביה ונחלאות באתר שלנו כאן. ובאתר באנגלית כאן. שיהיה לכולנו שבת שלום.